לפחד, השם אלוקיך הולך איתך. עם ישראל לא מפחד, השם אלוקינו השם אחד. מודות לכם באהבה כיתה י"ב. יצא לי להיות מספר פעמים בתוך המתחם של בית ספר ולראות באמת את העבודה הנהדרת שעושים עושות הצוות הנפלא, פשוט המנהלת, ונאחל לכולכם באמת שלכם שפע, ברכה והצלחה, שכל מה שתבחרו לעשות, תעשו אותו בצורה הטובה ביותר ותצליחו. תודה רבה והמשך ערב טוב. תמיד ברוכה ולעולם תהיינה מאושרות. תודה, והמשך ערב טוב. אתן קיבלתן על עצמכן ללכת בדרך הזו, להטמיע את הערכים היהודיים האמיתיים גם הלאה, לשמור, לעשות ולקיים את כל מה שלמדתן ועוד הרבה מעבר. זה יהיה רצון שתוליכנו לשלום ותצידנו לשלום ותגיענו למחוז חפצנו לשלום. שנזכה לרבות נחת אמיתית מבנותיכם. תלמידותיהם, שהכרת הטוב תביא אור לעולם, וכשכולנו נהנים, עלו והצליחו, באהבה רבה.